היום הזה לפני שנתיים שחל דורון מזרחי את בנו, רב תוראי זיו מזרחי, זכרו לברכה. זה קרה בפיגוע דקירה בתחנת דלק בכביש 443. לפני 14 שנים שחל דורון את אחיו אלון, זכרו לברכה, בפיגוע בקפה הלל בירושלים. ולצד ההתמודדות הזאת עם השכול, יוצא עכשיו דורון יחד עם משפחות שכולות נוספות בסיוע תנועת אם תרצו, למאבק שקורא להחמיר את האנישה נגד מחבלים. ודורון איתנו עכשיו. דורון, שלום לך. שלום, אמיר. דורון, לפני שנדבר על היוזמה הזאת שאתה שותף לה, אנחנו מדברים ביום שהוא מאוד מרגש, כי ממש היום נערך טקס שבו מועלה זכרו של זיו בנך במסגרת אירוע של הצבא. נכון. נכון מאוד. שתף אותנו. בני זיו הוא חייל של חיל הלוגיסטיקה, והיום בבית ספר הבדים בדרום נערך טקס סיום של צוערים, והטקס הוא בציון זכרו של זיו. כן, והנה התמונות משם, ואני מניח שזה עוד אחד מהאירועים האלה, אירועי הזיכרון האלה, כן. שמאוד מרגשים בשנתיים מאז, כן, שזה קרה. כן, זיו הוא חייל שהשתייך לשתי חילות, הוא התגייס לחיל הלוגיסטיקה, ולאחר חודשיים העבירו אותו לחיל המודיעין, אז כך שהכל אצלנו כפול. דורון, ספר לנו על היוזמה הזאת שאתה שותף לה. למה צריך עוד עמותה של הורים שכולים? מה צריך לשנות? מה אי אפשר לעשות בכלים הקיימים? מה אתם דורשים שישתנה? והתחלנו בסבב של פגישות. זה התחיל עם ראש הממשלה, ועבר דרך כל צמרת השלטון, אם זה שרה לביטחון פנים, ושר האוצר, ושר הביטחון, ושר החינוך, עם כל מי שרק היה מוכן לקבל אותנו. אנחנו רוצים לנסות לעצור את הטרור הזה, ולעצור את הטרור הזה רק על ידי הרתעה שלצערי לא קיימת. לצערי, ממשלת ישראל לא מסוגלת לספק את הביטחון לתושבים, אנחנו רואים את זה. כן, וברמה הפרקטית, כשאתה אומר הרתעה, עונש מוות למחבלים, החמרה של האנישה, החמרה של התנאים שבהם הם מוחזקים בבתי הכלא, מה לעשות? אנחנו החלטנו לקום ולעשות מעשה. נגמרו הדיבורים, אנחנו לא מוכנים לשבת בחיבוק ידיים, אנחנו נהפוך פה את המדינה. המשפחות השכולות, החלטנו לעשות מעשה, להתאגד, להקים עמותה, ואנחנו נתחיל במסע הזה ביחד ונתקדם קדימה עד שנעשה פה שינוי גם בחקיקה וגם בעונשים שלה, גם בהחמרת התנאים של האסירים בבתי הכלא, וגם עזרה למשפחות שכולות לפנות לעורכי דין ולהגיש תביעות נזיקין נגד אותם מחבלים ונגד הרשות הפלסטינית, לעצור את המענקים שהם מקבלים ממדינת ישראל, דרך הכספים שהמדינה מעבירה לרשות הפלסטינית, את כל העוולות האלה שהציבור הרגיל לא שומע ולא יודע מהם. כן, ודורון, וצריך לומר שאת המאבק הזה שלכם מלווה כאמור עמותת תנועת אם תרצו, ואנחנו מדברים על זה שאתה אב שכול, אבל אתה גם אח שכול 14 שנים, ואני נכון. רוצה לשאול אותך נכון. מאיפה הכוחות לנהל את המאבקים האלה, דורון, בצל הכאב הכפול היומיומי הזה שמלווה אותך. תשמע, הכאב הוא מאוד מאוד גדול. אני איבדתי אח לפני 14 שנים. איבדתי אח צעיר לפני 14 שנה בקפה הלל בירושלים. אחי היה גיבור גדול, קפץ על המחבל, התפוצץ איתו ביחד והציל עשרות אנשים שישבו בבית הקפה. המחבל כמובן התפוצץ, אבל המארגן של הפיגוע נעצר, ישב בבית הכלא הישראלי, ולאחר זמן מה, כשגלעד שליט נחטף, פנו אלינו, רצו הרי לשחרר אסירים תמורת גלעד שליט, ואנחנו, המשפחה שכולה, היה מאבק, אם אתה זוכר, של המשפחות, כן. להתנגד למהלך הזה. ואנחנו ביחד עם ההורים הסכמנו, בגלל שהבנו את הכאב העצום של משפחה שיושבת בבית ולא יודעת מה קורה עם הבן שלה. ואכן, המתכנן של הפיגוע השתחרר. חשבנו ששילמנו את המחיר, את המחיר של החיים פה בארץ ישראל, ולצערי, הטרור פגע בנו שוב. לפני כמעט שנתיים, הבן שלי, זיו מזרחי, נרצח בתחנת הדלק 443. אני יכול להגיד לך שבאמת, בימים כאלה שאני נכנס לתוך המאבק הזה, זה ממוטט אותי. אבל אין לי ברירה, אני מרגיש שזאת מחויבות שלי. אני חייב לפעול וחייב לעשות למען אזרחי המדינה, למען עם ישראל, למען זה שלא יהיו עוד משפחות שכולות נוספות.
תודה. דורון, אנחנו מחבקים אותך מכאן ומודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה גם לך. תודה רבה לך.